טוב רבותיי, אנחנו סוקרים לכם כהרגלנו את הטיול שלנו בשבת זו לצפון הארץ, למרכזה, עם הנהג שלנו, האחד, היחיד, היוזם, המשקיע, המתכנן והאדריכל, הרב מוקדים, תודה אלון, בבקשה. אהלן אחינו. זה לא הנהג שלנו. ועכשיו אנחנו נמנה בפניכם את המקומות שהיינו. היינו בהר הגלבוע, הר התבור, הר האושר. היינו במדורגי צחרות, נכון? כן. מדורגי צחרות. באמת מקום יפה. ואנחנו מעבר לזה מאוד נשמח להציג בפניכם את החבר שלנו הקרוא על שם הציפור המעניינת ביותר בטבע, הלא הוא הזרזיר. ואנחנו ניתן לכם גם טעימה מהנוף המטורף שנמצא כאן לימיננו, ועם השמש הגדולה הזאת המטורפת, מין עיגול פרוז'קטור שרק החשמלי הטוב ביותר בארץ יודע להבין איך הוא זז ואיך הוא פועל. זו השמש! שימו לב לשקיעה, לא נגענו, לא עשינו שום דבר מעבר לצילום. אין לו דרינק בלאד. אנחנו עכשיו באמת מתקרבים לשעת השקיעה. תקשיב, עכשיו אתה מתחיל את המסלול. כן? תקשיב, עכשיו באמת המסלול מתחיל. באמת? תסתכל, דורון יקר. איפה המסלול מתחיל? תסתכל עכשיו על הנוף. יואו! חבר'ה, בהמלצתו של מדריך הטיולים שלנו המפורסם והמדופלם, אומר לנו להסיט מבטנו קדימה ואחר כך ימינה והצידה, ונגלה לעינינו מראה מטורף, מופרע, פסיכופתי, פסיכותזי, חסר אמונה וחסר תקנה, ואנחנו מציגים אותו כאן בפניכם. לא נגענו, לא צילמנו, בבקשה. טוב, איזה יופי שמש. תראה את השמש מאחורי העצים, איך היא מתחבאת לנו. וואו, איזה מחבואים משחקת איתנו, השמש. נורא יפה. ואנחנו שואלים את עצמנו מתי נראה פרה מתפוצצת. אנחנו דיברנו על זה כל הטיול מהבוקר. הבנו שיש פה שדה מוקשים ופרות מדי פעם מתפוצצות פה. אנחנו נציג את הקושייה הזאת בהמשך. תראה אמיר, תסתכל. בבקשה, תסתכל. איזה יופי. דודלון, אתה רוצה להירדם, אז תגיד לנו. לא. אתה יכול להירדם על רגע, זה בסדר, זה נוח דווקא. מקסימום לעצור על איזה קרחת יער בתוך איזה עץ, אולי זה יהיה תהום, אולי לא, לך תדע. נפתח. אחרי זה אנחנו נגיע בטוח לעולם שהוא כולו טוב. טוב, כפרה עליכם. אנחנו נמשיך בטיול, נעדכן אתכם בקרוב שוב במקטע הבא והמעניין של הטיול. הנה, תראה את השקיעה, בוא נאחי, זה לא... אולי נעצור, נסתכל עליה 5 דקות. תסתכל, תכף, תראה איזה יופי. אבל אנחנו נפספס, היא כבר תשקע. איפה אנחנו עכשיו? אנחנו יורדים באחת הירידות הכי יפות שיש. כן? ברמת זאת הגולן. הירידה של רמת הגולן. באמת? כן. איזה יופי מתוק. זה הירידה הכי יפה שיש. תגיד, אפשר לרדת את זה עם סקטבורד? אפשר עם מסחלות, כן. המסחלות שלי. וואי. טוב, אנחנו מפנים שוב פעם את מבטנו לשמש. הפעם אנחנו נפתח את החלון. בוא נעשה שקיעה ממש יפה, יאללה. בוא'נה, אלון, תראה, זה השניות האחרונות של השקיעה. בוא נסתכל. בוא נסתכל. הנה, תראה את הזוג האוהבים האלה. וואי, עצור פה, עצור. עצור. בוא נצא. יואו, איזה יופי, אחי. תביא לי, בחייאת אלון. לא חושב שיש פה הנה, יש פה, בצד. איפה לא? בצד. מכניס אותו. לא בצד שלי.